תוכנית רדיו בכל ישראל על נושא המוזיקה. כן, תוכנית מעניינת וכמובן מלמדת על המוזיקה. אחר הספר הזה, כשנוכחתי לדעת ש...
שזה כמובן ההרמוניה השלמה של כל אותיות האלפבית ששבת את המצוות הדריה, ממילא היא כולל בתוכה את כל מצוות הדריה. וגם המוזיקה, כמו שאמרנו, קשור לאותיות, ממילא כשיש כל האותיות, יש את השלמות המוזיקלית, והרי שבת זה יום של שירה ושמחה. זה שיר ויום השבת, גם השיר וגם הזמר, מתייחד לשבת. כתבתי ספר שנקרא שם ונשמה. שם הנשמה שכבר אפשר לראות את הקשר במילים עצמם. שם זה המרכז של הנשמה. השם לפנים והנון בהתחלה והה' בסוף. נוניות של מקור גם שנראה אותה בקשר למוזיקה מאוד חשובה והניגון. והה' זאת היא הה' שבא לברא העולם. כפי שחזר אמרו, תורדות שמיים ואז והיא בעולם והה' אברהם. השם הוא החוליה המחברים בהבל פה. בהבל פה, כן. והי זה גם חמש, כנגד חמש מוצאות הפה. והי זה גם חמש וגם שמח. זה מכניס לנו קצת לקשר בין המספרים והזמנים לזיקה שהחמש הוא בסוד השמח, אותה מתיות בסדר שונה. עוד השם ונשמה כולו עוסק במשמעות שמות על פי האותיות, אנימציות, צירופי אותיות וכו'. כלומר, בעצם ראיית העולם דרך האותיות והקשרים ביניהם ומשמעויות. כן, זה למעשה הנושא שלי. אתה הרי גם מלחין, וחיברת לא מעט ניגונים המופיעים בחלקם בנספח לספר. מהו כוחו של ניגון, ומהם סגולותיו לפי הכוונה? למעשה, אפשר להתחיל לפני הכוונה, לא חזר כבר לגמרא, אינן נבואה שורה אלא תוך שמחה, על ידי שמחה, הנביאים השתמשו בכלי נגינה כדי להשיג את רוח הקודש. כלומר, על ידי הניגון, על ידי השמחה, האדם משתחרר מגושי הטבע, חומר, ומצליח להתקשר עם עולמות עליונים ולשאוב, אם זה ידע, אם כל דבר אחר שקשור בדברים מוכנים, על טבעיים. הזמר קשור על פי הסוד לשור של זמור. זמור שתי משמעויות, משמעות אחת של שירה, לזמר, מזמור. יחד עם זה לזמר גם בעברית, תורשו לזמר, לחתוך. זה דבר, זמורה או מזמרה. יחד עם זה יש לנו את המילה שיר, שקשורה גם לעניין של השרה, להשיר קליפות, שעות, נשות, מה? עניין של השרה, להשיר. מה גם הזמר וגם השיר, יש בהם את הרמז, שזה מתיר זמר, וזמר עצמו יש בו הרבה רמזים, לפעולה הזו של ניתוק, של חיטה, של הבדלה בין דברים. וזה מה שהזמר עושה. זמר מזמר את הקליפה החומרית שמכסה את הנשמה, לא יודע שלפי הסוד המושג של קליפה הוא מושג שמסמל חומריות שוטפת את הנשמה. על ידי הזמר מזמרים את הקליפה, את מחיצת החומר, ועל ידי השיר משירים אותם קליפות. והתוצאה היא שהנשמה יוצאת או מתגלית בכל תפארתה, ונשמה, כפי שהטבע של המילה נשמה על פי הסוד הוא נון שמה. שמה נמצאת הנון, והנון זה מה מפורסם, שהנון מסמלת את הנון, הייתי אומר באנגלית, את הדרגה הגבוהה ביותר של הנשמה, שבאמת אז מזהירה ומהירה בכל עוצמתה, וכמובן מצב כזה האדם רואה הרבה. זאת אומרת, המוזיקה שוכנת ליד הנשמה. כן, זה באמת מה שהזוהר אומר, שעולם התשובה הוא עולם לפני, כמו העולם אחרי, אתה להגיד, השירה. השירה מביאה את האדם לתשובה. חסידי מוזיס הידועים בכוח הנגינה, הם אמרו שזה למעשה אותו דבר, הם חופפים. כלומר, על ידי שירה, על ידי נגינה, אדם ממש מתאחד עם שורש נשמתו ומגלה את עצמו, מדבק בדברו של המקום. בישיבות, לדוגמה, משננים את החומר הנלמד תוך כדי ניגון, לא ממש שירה, אבל ניגון מיוחד. כיצד אפשר להסביר את התופעה הזו? כן, זה תופעה למשך גם חז"ל, עמדו עליה, שמסבירים.
מוקמת מזיין מהם ברש. כידוע בספר תורה כמעט כל עוד מורכבת מכמה אותיות, כל מילה, כל עוד, כל עוד, כן, למשל לקחת עוד א', יש בה את הוו, המונחת, ואת היו מבחינה גרמל, כן, כן, יו ויו, יו למעלה, יו למטה, מה זה הדרך של הכתיבה הנכונה בספר תורה. העוד ב' מורכבת מד', א', וו, מונחת על הוו, ג', וו, יו הפוכה למטה, ש', שלוש אותיות, לפי הארי, לפי הבית יוסף, אם זה זין, י' ו' או שלושה ו'ים, שלוש ו'ים. איך שלא יהיה, זה יסוד מוסד של כל אות מורכבת מכמה. האות מם, אפשר לראות את זה בצורה ברורה, מורכבת מכף שלידה, זמודה, ו', כף ו', כף ו'. כשניקח את המילה זמר וננתח אותה, כבר את המם נהפוך לשתי האותיות המרכיבות, יבשר המילה זכור. זכור, זין כפה או זכור. זכור, כשיש זמר, יש זכור. גם כדאי להזכיר שזכור זה אותיות רכות. ריכוז. ריכוז, כן, שיש ריכוז, יש זכור. ולזה עוזר הזמר, וכן, זה החשיבות של זמירות בשבת, מזמור שיהיה להם השבת. המזמור מיוחד לשבת. באמת אפשר להזכיר פה שהלחנים שחיברתי, כפי שהזכרת, רובם עוסקים בזמירות שבת. זאת אומרת, הקשר בעצם נותן להבין, המשחק האותיות הזה בעצם נותן להבין קשרים בין מילים שלכאורה עומדות בפני עצמן לבין המשמעות שלהם בחיים, בחיי היומיום. כן, זה באמת הרעיון שלי, זה בדיוק מה שאני רוצה לראות, שהאותיות, המילים, למעשה כשנקראות מצורות שונות וצדדים שונים, באמת זה ממש מראים איך זה מתבטא בחיי המעשה. איך אפשר להסביר את העובדה שמכל כך הרבה אנשים העניין הזה נסתר? לא, בעצם לא שמים מספיק דגש ותשומת לב לעניין הזה. רק היום אני מרגיש שהעולם מאוד מאוד מחפש משמעות, ובדרך כלל שמחפשים משמעות מנסים להבין את המסתר. הדברים שאני כותב זה לא המצאות שלי, למעשה זה דברים שכתובים בספרים רבים כמו שציינתי בספר של המסתורים, שמספתי בסוף הספר איזה מעט ספרים, אני מוכרתי את הדברים. מה שעשיתי פשוט אני אספתי וריכזתי מכל כמעט מכל הספרים שמסרים את הנושא הזה, וניסיתי לבנות מזה מערכת שלמה. המדע עוסק בהבנת היקום, הטבע, האדם, בדרך אימפירית של ניסוי ומדידה. האומנות בדרך אינטואיטיבית וחווייתית, והקבלה, כיצד מנסה היא להבין את הבריאה? האם יש שיטות מיוחדות לראיית העולם? כן. נדעת בנקודה טובה, באמת, הנקודה הזאת, אני חושב, באמת יפתח את הפתח לנושא שלנו. והדוגמה הקלאסית זה דווקא הספר שלי על אסטרולוגיה. או הספר אין מזל ישראל, בנוי על ספר היצירה. ספר היצירה זה ספר שמיוחס לאברהם אבינו, ובספר הזה, הקטן בכמותו, אבל גדול ביכולתו, כל רזי הבריאה נמצאים. הספר מלמד אותנו כיצד כל אות ואות היא שווה במעשה הבריאה, כיצד כל אותיות א' ב', כל צירופי האותיות היוו את הבסיס לבריאה. לפי אותו ספר, ספר היצירה, כל כוכב נוצר באות מסוימת. כל מזל והכל לפי סדר האותיות. 22 אותיות התחלקו לשלוש אותיות א' ממשין, שהן היו יסוד האוויר, המים והאש, א' ממשין. אותיות כפולות שהן בגד וכפורת. אבל מי שאנחנו יודעים על הבגד כפת, אבל מי שיודע גם בתנה, מוצאים הרבה פעמים שיש דגש גם בריש. כמו שמוצאים בעבור הרימה, מפנינה. מוצאים כמה פעמים את הדגש גם ככה. הריש היום היא שונה מהריש, למשל בעברית, שונה מהריש בערבית. בערבית יש כמה סוגי ריש. כן, כן, אז כנראה שהדגש באמת בריש מביא איזה ביטוי שונה, אבל מוצאים את זה בתנך. ככה שגם הריש נחשבת ככפולה, ולכן באמת בגד וכפורת אלו שבע אותיות כפולות. שלהם מייחס ספר היצירה יסוד הכוכבים. ידוע שהאסטרולוגיה,
הרבה מאוד, כמעט רק כדי לתת בסיס
ולא, בנייך, בנייך, חרות חרות, וגם כדאי להזכיר פה, והזכרתי לתפרים שלי, חזרתי והזכרתי שזה לא ממשחק התקרה ככה לא לתקרה ככה, אלא זה תחינת אמצעי ומטרה. כלומר, נביא דוגמה, כתוב, אל תקרא חרות אלא חירות. מפה חזר לומדים שמי התורה, מי שעד ומקבעת, רק אצל מי שבן חורין מתאהבות. כדי לחרות בלב, צריך את החירות מיצרים. כלומר, המטרה הסופית היא הכתיב. כן. כיצד נגיעים את זה? התקרה חרות אל החירות. הדרך חרות מיצרים, אדם מצליח לחרות את הדברים על יפו. אולי נחזור לדוגמה הראשונה שדיברנו על כוח הזיכרון, ונראה מה שמעניין באותו הקשר. המילה זכור מורכבת מזך ריש. האותיות עצמם גם יש להם סמל של חלקים באדם, כמו הריש והראש, העין והעיניים, הפה והעוד פה, הולכים ביחד, ככה שהזיכרון מצריך זך ריש. מה שהריש, הראש זך, אז זוכרים, ואז יש לנו מתרכב, כמו שמענו. אתה יודע, העניין כדי לחרות דברים בעלי צריך חירות, יצרים. היצר גרובן, מסתיר, משכיח, על פי הקבלה, מושג חושך, מתייחס לעולם הזה, שאם חזרנו אומרים, עולם הזה שזה מיד החושך. האותיות חושך גם האותיות שכוח. כשעשרים בחושך, והיצרים, אז שוכחים, כלומר, לכן חשוך, שכוח, אותם אותיות חושך. יש לזה, ככה שהחירות והחרות עושים ביחד, מה זה יסוד חושך? שהגמרא אומרת, אשר שם שמות בארץ, והעניין קשור בשמות, אז כך שאומרת השמות, יש פה רעיון מאוד מעניין, כשהשם של המקום הוא המהות שלו. השם הוא המהות שלו. כשהשם, המקום מעבד את השם שלו, כשהשם נאבד מהמקום, התוצאה היא שמה, שממה. כן, מה? השמות מגיעות בגלל שהשמות גדולות. זה כל אדם, כל מקום יש לו את התוכן שלו, את המהות שלו, את השם שלו. ברגע שהוא מציע את זה, אז התוצאה היא חורבן שמה. זו הסיבה שהרבה אומות, אימפריות, ירדו מהעולם בגלל שאיבדו את התוכן שלהם, את כל האידיאולוגיה שלהם, התבוללו, ויחד עם זה נעזרו. זה יסוד מאוד חשוב. ממש השגחה מלמדת פה, כלומר בשמות, שכל אומה יש לה תוכן. אם ננתח את השם, נדע מה המהות שלה. ועפי דרך זה חז"ל ניתחו שמות של מקומות אפילו שהם לא שמות עבריים, לא יודעים, היות ואנחנו מאמינים ככה. חז"ל ידעו שההשגחה היא שנותנת את השם, לאדם או למקום. הנה באמת נראה דוגמה מעניינת, הגמרא מספרת בדרך הזאת, כמו שרוצה לראות כמה שמות יש להם משמעות, הגמרא מספרת על רב מאיר ורבנים אחרים ש... התארחו באיזה מקום, לא נספר כל הסיפור, זה ככה רבנה, עוד הם התארחו באיזה מקום, וכיוון שרב מאיר, רב מאיר חזר אמרו שהוא היה תמיד מחפש את המשמעות של השם, הוא היה בודק בשמות. הוא תכף שאל את שמו של בעל הפונדק, ותכף הרגיש שהשם לא שם טוב, קראו לו קידור. אמר, אוי, קידור, זה קידור, זה קידור, זה פחות עם האדם הזה מסוכן, אני לא רוצה להתעסק את זה, אין לי. טוב, הרבנים האחרים קצת לא התייחסו, והתוצאה הייתה, כפי שחזר אמרים שהם הפקידו אצל אותו אדם כסף, ולא קיבלו את הכסף בחזרה, מאיר נזהר, לא נתן לו את הכסף, השיג את הכסף, וכל זה. מאיר דרש שם של אדם קידור. הגאון מבין על המסיס ואומר שקידור בגימטריה המלך. קידור, כך, זה 20, י' זה 10, ד' זה 4, ו' זה 6, ויש 200, ביחד, נביא את המספר 240, ואומר
אני מראה שהשפה האנגלית, לשפה הזאת אני קצת שבשליטה מוחלטת, והייתי בו קשר עדוק עם העברית, ומה שגיליתי שהרבה הרבה מאוד מילים, באמת השור שלהם זה דווקא העניין של הקבלה, והקבלה נותנת את המשמעות של המילה, של האותיות, ודרך זה אפשר לדבר ולהתבטא בשפה האנגלית. הספר הזה, כדאי להזכיר, היה חלק מחומר אחר שהביא איש שפות פילולוג מפורסם, מוזסון, איילת מוזסון, לעשות מחקר בנושא הזה, מחקר של 13 שנה, והביא בעקבותיו עכשיו למילון שנקרא זבר, יצא באמריקה על ידי יצאת שפוסקי מהזה, מילון שמביא, אם אני לא צריך, 80,000 מילים אנגליות, עם כל הדיאלקט, עם כל המילים הדומות, שמראה את הקשר לשפה העברית. הנושא, כפי שמוגדר בכותרת זו, זה היברו סורס, או זה אינגליש לנגליש, כלומר המקור העברי של השפה האנגלית, כן? וכמובן, יש הרבה להוסיף את זה, ואני גם מסתכל מהנקודת מבט של הקבלה, שמוסיפה הרבה מאוד לכל מילה וכל עוד. טוב, הנושא של גימטריות, כמובן שהרבה ספרים נכתבו גם באנגלית, הנומרולוגיה,